לחיים לחיים ולברוכו. מדברים על איזונים, אז אחרי הגבולות צריכים עכשיו לדבר על בלי גבול. אז נדבר ככה על עצם הנשומה. דבר ראשון, לפני הכל, היסוד של הכל זה ההתקשרות שלנו עם העצם. למיילו מיחידה, הרבי שליט"א מלך המשיח, יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לילום ועד. תודה לרבי שזיכה אותנו לעשות ביחד מהפכה. ותודה לכם שאתם נותנים לנו את הכוח ואת היכולת לעשות ביחד איתכם את המהפכה הזאת. שהאור וחום של ההתקשרות לרבי מלך המשיח יורד ומחלחל ומתגלה גם בדברים הכי פשוטים של החיים. משהו מנקודת מבט, חוויה אישית. חיים לחיים, חי המלך. כשאנחנו כאן כולנו ביחד, אנחנו יודעים שיש שלוחים וחסידים ומשפיעים שזקוקים לרפואה שלמה. במיוחד מה שאני יודע זה הרב זלמן ניסן פינחס בן חנה בייל רייזה והרב ישראל בן חווה ועוד, שכל אחד יכול להגיד עכשיו את השם, שקדוש ברוך הוא יעזור ויפעל, שכל הברכות של הרבי יתקיימו בפועל, שיהיה להם רפואה שלמה ויאריכו ימים ושנים טובות וחיים נצחיים ושנזכה מיד לגאולה. אז מנקודת מבט וזווית אישית, חוויה אישית שלי, לפני כמעט 4 חודשים, אבא שלי, השליח הרב יגאל בן רב שמעון יהודה, התבקש באופן בלתי צפוי בעליל, מה שנקרא בזמן הגאולה, לא שייך כזה עניין, אבל נסתרים דרכי השם, התבקש לישיבה של מעלה. אז אני רוצה לספר נקודה שקשורה ליום הזה, קשורה לכל הפעילות של התאחדות החסידים וועדת החינוך החבדי בראשות המנכ״ל הרב מנדי בליניצקי החסיד, שהייתה לפני קרוב ל-17 שנים. זה היה ביום זין נדר תשס"ג. באותו בוקר נחתתי בארץ, הגעתי לחתונה של חבר הנהלת התאחדות החסידים, הרב מוישה עבד, ואחרי החופה שהייתה בכפר חב"ד, שם ב-770, בית הגוך, אז רב שלם כמדנצ'יק, בא כוחו של הרבי לארץ הקודש, ביקש ממני שאני אעלה איתו למשרד. והוא ישב, דיבר באריכות גדולה על השליחות שהרבי רוצה ממנו, על המצב הבריאותי שהוא נמצא בו באותו זמן, שהיה חולה במחלה, רחמנא ליצלן. הוא אמר כזה, זה התוכן, הנקודה של הדברים שלו, הוא אומר, תראה, אני לא יודע כמה זמן עוד נשאר לי לחיות בעולם. ואני יודע שיש לי שליחות מהרבי ואני חייב לבצע אותה. ואני מבקש ממכם, אתם הצעירים, תיכנסו, תעשו מה שאתם יכולים כדי לעזור לי להצליח בשליחות הזו שהרבי מצפה ממני, דורש ממני, להחיות את הנש, שהנש יעמדו על הגובה האמיתי. אני כבחור צעיר, שנתיים אחרי קבוצה, מאוד התרגשתי ממה שהוא אמר. ביחד עם זה, אמרתי לו שיש לי עניין של כיבוד אב, שאבא שלי ביקש ממני שאני אבוא לעזור לו בשליחות. שליחות שהרבי תובע ממנו בקריות. ובדיוק באותו זמן אמא שלי הייתה חולה, זה היה ככה... לא קל. אז אמר לי, טוב, אני אדבר איתו. אחרי יומיים אז קיבלתי טלפון מאבא, הוא אומר לי, שלמקי התקשר ואמר שאתה מגויס, כי חב"ד צריכה אותך, אז קבל ברכת הדרך, ברכת אב. ומה שאני למדתי מזה,
שהצרכים של חב"ד יותר חשובים מהצרכים שלי, גם מהצרכים של השליחות האישית שלי. יש את חב"ד, יש מה שהרבי רוצה שיקרה, והדברים האלה הם לפני העניינים האישיים שלנו, גם לפני העניינים הרוחניים שלנו. צריך קצת מסירות נפש, צריך הקרבה. תסלחו לי, אבל זה כבוד שמיים. מבקש מכולם רגע לעמוד. יש את היום יום של הרבי, שזה לוח אור זרוע לחסידי חב"ד. זה הכוח שלנו, זה המכוון שלנו, זה המדריך האישי של כל חוסיד. אנחנו צריכים להגות בו. אבל לא אני הקטן שיבוא ויגיד את זה, רק נקודה של להבין מהלשון של הרבי, מה הרבי רוצה מאיתנו. היום יום של חובדה לטייבס. אדוני אבי זקני מורי ורבי מערה, שאל את עצמך צדק, מה רצה הסבא בדרכי החסידות? ומה רצה בחסידות? ויענהו עצמך צדק, דרכי החסידות הן שהחסידים כולם יהיו כמשפחה אחת על פי תורה באהבה. חסידות היא חיות. להזרים חיות ולהאיר את הכל, כולל את הלא טוב. להכיר את מצב הרע בנפשו כדי לתקנו. אפשר לשבת. זו הנקודה שהחסידים יהיו כמשפחה אחת על פי תורה באהבה, וזו המטרה של אגודת חסידי חב"ד, ואיך שזה היום נקרא, זה יתחלק למחלקות, ועדת החינוך החב"די, התאחדות החסידים לקבלת פני משיח, שכל החסידים יהיו כמשפחה אחת על פי תורה באהבה. אנחנו היום מדברים על זין מנחמיו, תשפ דלד. אנחנו מסתכלים 5 שנים קדימה. בעזרת השם תכף ומיד תהיה גאולה. ובתוף שינפי דלד אנחנו נהיה עמוק עמוק בתוך בית המקדש השלישי. בינתיים נדרשת מאיתנו אחריות לעבוד קשה, וזה מה שאנחנו מתכוננים לעשות, כמו שהרבי מביא, שהרבי הקודם אמר, שגם כשנמצאים בדרך, אז אפילו עוצרים לזמן קצר, בונים את המשכן, אנחנו מתכננים, קונים בניינים, ברוך השם, וכו' וכו'. אנחנו מפשילים שרבולים ועובדים. אנחנו מתכוננים לעבוד קשה מאוד, כדי להצליח, להגיע למצב בעזרת השם, שבלובביץ' לא יהיה כזה מושג של ילד נושר. כולנו ביחד נתקן את הגשר, במקום לבנות עוד בית רפואה ועוד בית רפואה מתחת לגשר, אנחנו בעצמנו מתקנים את הגשר, כל אחד עם עצמו, עם משפחתו, עם חבריו, אנחנו ביחד, ורק ביחד, אנחנו נצליח על ידי שנבעיר את האור ואת החום של האהבה וההתקשרות לרבי מלך המשיח, את החיות על ידי התוועדויות, על ידי כנסים, על ידי מפגשים, על ידי שיחות, על ידי פעולות בכל התחומים, בכל הדרכים. אנחנו לא ניתן למציאות כזאת שחס ושלום ילדים מתרופף אצלם הזהות החסידית שלהם, ההכרה הפנימית שלהם שאני והרבי זה מציאות אחת. ובעזרת השם, כולנו ביחד, אתם ואנחנו, אנחנו ואתם, נצליח בשליחות הענקית הזאת, עם הכוחות הנפלאים של הרבי, עם הברכות הנפלאות של הרבי, ונגיע לזה
בקרוב מאוד, אם כולנו יחד משלבים ידיים, זה יקרה. ובתורף הדברים, פשוט לפקוח עיניים. אחד על החבר שלו, כל אחד, איך אומרים, בספסל שלך בבית הכנסת, יושב מישהו שצריך את המילה הטובה שלך. אל תתבייש, תגיד לו את המילה הטובה שלך. תתעניין בו. יש אחד שצריך עזרה בשידוכים של הילדים שלו, יש אחד שצריך עזרה עם הילדים, עם החינוך של הילדים שלו, יש אחד שיש לו בעיות, קשיים, כל מיני התמודדויות. תן לו את המילה הטובה שלך, תתעניין. אתה לא יכול לפתור את כל הבעיות, אבל אתה כן יכול להגיד לו מילה טובה, חיבוק, שתרומם אותו ותוציא אותו מהקושי קצת, ותוביל אותו בעזרת השם למקום יותר טוב, ועד שכבר יתבטלו כל העניינים של הווידה הזאת, שאנחנו נתגעגע אליה, אבל בסדר. דלוי גולוס, כבר too much. לחיים לחיים, יישר כוח גדול, ובהזדמנות הזאת, בסיום הדברים, אני רוצה להגיד יישר כוח לכל השותפים שעשו מאמצים כבירים להצלחת הווידה הזאת. הרב מנדי בליניצקי, הרב לוי מוישה לרנר, הרב שניאור גורפינקל, הרב זלמן ברנשטיין, הרב מנדל טובול, הרב יעקב אללנדו, הרב ישרוליק זלמנוב והרב יהודי קליפש, יישר כוח. בזכותכם אנחנו פה חווים משהו יוצא דופן, ובעזרת השם ניקח את זה איתנו להצלחה רבה ומופלגה. תודה רבה. יחי המלך המשיח. יישר כוח שימלא. בדבר מלכוס של שבס פרשס טולדסטוף שנון בייז הרבה אומר שכל אחד ואחד מישראל צריך להוסיף ביתר סט וביתר עוז בהדגשת העניין של כל ימי חייכו להוביל עם מויס המושיח, על ידי זה שכל מציאותו, תכף כשנאור משנתו, חדורה באחיות המושיח, שזוהי עצם מציאותו של כל אחד ואחד מישראל, משיח שבו, שמביאה למויס המושיח.